אוהבת שאת רוצה שנתחיל איתו? על כתף הפורח? יאללה, אז מי שיודע על כתף הפורח, אחרי זה... על כתף הפורח, איזה אגדה, מרחקים שולח, שדה שדה בגן, חומה משעול צבילים, ואני שמחה לראות אתכם, ואני רוצה לראות אתכם בעוד שמחות. ובעמק עוד נוצץ הטל, אוהבים אותך מולדת, בשמחה בשיר ובעמל. ממורדות הלבנון עד ים המלח, נעבור אותך במחרשות. סלמת בטון ומלט, ונפרוס לך מרבדי גנים, על אדמת שדותייך הנגאלת, הדגן ירנין פעמונים. המדבר לנו דרך בו נחצובה, הביצות אנחנו נייבשן, מה ניתן לך עוד להוד ושובע, מה עוד לא נתנו וניתן. בהרים, בהרים זרח אורנו, אהובה פילה אל ההר, אתמול נשען מאחורינו, כך רבה הדרך למחר. אם קשה היא הדרך ובוגדת, אם גם לא אחד יפול חלל, עד עולם נאהב אותך מולדת, אנו לך בקרב ובעמל. עד עולם נאהב אותך מולדת, אנו לך בקרב ובעמל. את תדעוני, אני מלכתה בזימני, ואני הייתי מדדה על הרצפה, הרגליים מפוסקות. כן. גם מזה בא גיגה גה. גיגה מזה בא, גיגה אבזה, התדעו מי אני, מלכת האבזה. כולם שמעו נשארו, רק מזה במערב, ענן שחור, ערב. זה היה ענן ארז. מה אם לא מלוא ברז? פתאום בא שיטפון, מדרום ועד צפון. הבתים פשטו מפחד. אוי, איזה מי מקלחת. ופתח מבלי לשאול את הברז הגדול. ואלה ילדיי, גיגה גה. המולדת לתחינה בקשישים. שחקי שחקי על החלומות, זו אני החולם שח. שחקי כי באדם אמין, כי עודני מאמין בך. שחקי כי באדם אמין, כי עודני מאמין בך. כי עוד נפשי דרור שואפת, לא מכרתי על עגל פז. כי עוד אמין גם באדם, גם ברוחו
רוח אז, כי עוד המין גם באדם, גם ברוחו רוח אז. רוחו ישליך כבלי הבל, ירוממנו במותי על, לא ברעב ימות עובד, דרור לנפש פת לדל, לא ברעב ימות עובד, דרור לנפש פת לדל. אמינה גם בעתיד, אף אם ירחק זה היום, אך בו יבוא יישאו שלום אז, וברכה לאום מלאום. אך בו יבוא יישאו שלום אז, וברכה לאום מלאום. ישוב יפרח אז גם עמי, ובארץ יקום דור, ברזל כבר לא יהיו. ואני רציתי לעלות לאוטובוס ולא נתנו לי. ואז ניסן בנימין ראה אותי, כמו שאני, באמת, וצעק עליי, מפגרת אחת, מפגרת עגולה. זה משורר. הדרך כה רחוק רחוק ומסתרח, מנחל עין חרוד הרחק עד הירח. הנה הלילה כבר ירד על הקיבוץ, רק אור הכוכבים מאיר רומז בחוץ. שחור הלילה כבר ירד על הכנרת, כך הוא נינה איתכם אחי אני אומרת, כך הוא נינה איתכם אתם הבחורים, סעו נינה איתכם מעבר להרים. והם אומרים אליי, כי את יפה הכל, כי בשבילך ניסה מסדום ועד לעכו, כי בשבילך ניסה כולם כולם כולם, גם אל מקום שעוד איננו בעולם. אתם אל נוסע, אתם אל מורס, נגדות ים המלח עד עין המפרץ, הלילה לילה שההרגשה העלו כבר קורבנות, היא כבר הייתה קרובה לגיל 40, אז היה גיל מושלם כזה לידה, וחווה הייתה כבר בתורה, והייתה צעירה, גדלתי עם 3 אמהות. חווה, האמא המקורית שלי, מלכה, וחווה שחינכה אותי, ולאה שחינכה אותי, וזהו. יצאה מוכרעת. ולכן יצאתי כאן, מודדת מאוד, מודדת מכל הסבטים. את תקראת כמו הסדרה הבורות שהיה בטלוויזיה. אני והסבתא ישבנו בצוותא ליד מדורה בחצר. אני משתוקק לסיפור מרתק
הסבתא צ'יזבט תספר. ספרי לי איזו מעשייה על אותם הימים ועל מה שהיה, והגזימי היטב סבתי, איך אומרים בעברית צ'זבטי. הסבתא סיפרה איך בנגב שמרה כשהיה עוד שומם ויבש, עם סטן ורימון מול צבאות ההמון, היא אמרה נתגבר מעלש. ספרי לי אותה מעשייה על אותם הימים ועל מה שהיה, והגזימי היטב סבתי, איך אומרים בעברית צ'זבטי. היכן הימים שעשינו חיים עם זוג מכנסיים קצרים, לנצח כל דור עוד ידע ויזכור, כן, היו הימים יקרים. יפה שסיפרת לי את המעשייה על אותם הימים ועל מה שהיה, והגזם בוודאי לא מעט, איך אומרים בעברית זה צ'יזבט. זה לא מדובר במשפט עליהם אני אדבר אחר כך, אני לא יודעת. איך תדברים את לא יודעת?